פשוט אל תצפו. ילדינו נלחמים עכשיו, ואתם עסוקים במה אומרים בטלוויזיה? באמת. תגידו, אתם לא מרגישים קצת מטומטמים? אפילו לא, קצת. די, די, די. פרופורציה. תניחו לשיח הזה על תקשורת ועל עיתונאים. די. ילדינו נלחמים. די. די עם ערוץ 14, די עם ערוץ 12, די עם ערוץ 13. בואו נתמקד בישראל. בואו נתמקד בילדינו. בואו נתמקד בחטופינו. די כבר עם העיסוק הזה בתקשורת. די. די. ואנשים לא מבינים שאנשים שמנהלים את השיחות של אתמול הם אנשי האתמול. ואנחנו באירוע של מחר. אנחנו באירוע של מחר, ומי שישרוד זה אנשי המחר. אנשים שמשיכו לדבר בשיח של אתמול לא יהיו רלוונטיים מחר. לא יהיו רלוונטיים. ואני מציע לכולנו, אני מנסה להכיל את זה על עצמי, ואני אולי מצליח, אולי לא מצליח, אבל לדבר בשיח אחר. כי השיח של אתמול, זה הסתיים, זה עבר מהעולם. ומי שלא יפנים זאת עדיין, יהיה לו קשה מאוד בישראל של אחרי. ומי שלא יפנים זאת, הוא בידיים שלו ובפה שלו, יחריב את עם ישראל. ממש ככה. פשוט. ממש ככה. אנחנו במלחמה כזו גורלית, אנשים עוסקים בשטויות. צריך להגיד שהאחדות שלנו היא באמת המפתח כרגע לנפילה או להצלחה של הדבר הזה שקורה כאן במדינת ישראל. כולנו גם יודעים ולוקחים על עצמנו ומקים על חטא שהגענו לפיצוץ ולמשבר הנוראי הזה, כשהאחדות היא הייתה האבן הרועץ. ואני אגיד ממש לסיכום, מי שלא הבין אחרי 7 באוקטובר, שאנחנו תקועים פה ביחד, נגמר. אין לאן לברוח. כי בחוץ בכל העולם רוצים לשחוט אותנו ולסמן אותנו ולרדוף אותנו ולשים צלבי קרס עלינו. ופה, אם אנחנו נתפצל לישראל ויהודה, כמו הרעיון המטורלל הזה שהיה, ישחטו אותנו. הדרך היחידה שלנו לנצח את כל האויבים שראיתם מה הם רוצים לעשות לנו, היא רק להתאחד. אז אנחנו תקועים פה. כולנו תקועים פה. זה גם ימנים, לא להכיר בהיסטוריה ימנים, שלנו. ימנים, שמאלנים, חרדים, חילונים, ביביסטים, קפלניסטים. אנחנו תקועים פה ביחד, כי אחרת לא יישאר פה יהודי בכלל, אף אחד. ומי שרוצה לברוח לחול, מוזמן לראות מה קורה בחול. אנחנו תקועים פה. איך אז כדאי שנתחיל לחיות פה הזאת, ביחד. איך לקחו לנו גם את האלטרנטיבה הזאת, זה מדהים, שאין רילוקיישן פתאום, נגמר. תקשיבי, הקדוש ברוך הוא, זה מה שנפלא בדרכיו. כשאתה עובר את הקו, הוא נותן לך את הכאפה ואומר לך, עכשיו אני אסביר לך. עכשיו אני אסביר לך, אתה פה, אתה תקוע עם הקפלניסטים, אתה תקוע עם הביביסטים, אתה תקוע עם ערוץ 14, אתה תקוע עם ערוץ 13, כי אין לך לאן לברוח, אין לך לאן לברוח, אתה פה, אין לך לאן לצאת. ואם אתה עכשיו בתוך המדינה מתפצל, אז ישחטו אותך מצפון, ישחטו אותך ממערב, ישחטו אותך מדרום. ואנחנו ביחד, זה האירוע, זהו, הסתיים. 7 באוקטובר, הזכיר לנו, או שאנחנו ביחד, או שלא נשאר פה כלום. וזהו, ומי שלא הבין זאת, חי את השיח של ה-6 באוקטובר, והשיח הזה הסתיים. התעוררנו לבוקר חדש ב-7 באוקטובר, בוקר חדש לגמרי, וכדאי לאנשים להצטרף לבוקר הזה, כי זה באמת בוקר ישראלי חדש לגמרי.